שרון יצדיק. טוב. בעזרת השם. שלום עליכם, ברוכים הבאים לכל מי שהגיע לשיעור. אומר הצדיק, איך בניו יורק? בפנמה חם. בפנמה חם, כל הזמן חם שם. או בסאוט ביץ'. מה רבה צדיק? מה זה, תה לא תה, לא שתה. משהו כך, משהו כך. אני זוכר שהייתי גר בסאוט ביץ', תגר בקולינס, 11. זה קרוב שם לגיהנום, עד חוף הים. והיינו שם בהתחלה באיזה... תודה רבה. הייתה איזה חנות של סקוטרים. סקוטרים זה, איך זה נקרא? הווספה, כן. הווספות, כן, מזכירים אותם. נכון, שימו שם. ו... מאוד מדהים. המקום היה ממש מטר עד מטר, וזה התרחב, התרחב וגדל. עד שנהיה שם ביום שבת כבר איזה 100-120 איש. מדהים. פלא עצום. האנשים היו באים, היה להם את העסקים, את העבודה, כל החבר'ה הישראלים שלנו שעובדים שם. ומה שקרה פשוט מאוד, שהיה ממש 3-4 אנשים עד שביום, כבר נהיה שם בשיעור בין מנחה להחבית 20-30 אנשים. איפה שהסקוטרים? וממש ככה, אנשים היו באים, אחר כך היו עוזבים את העסקים שלהם, את החנויות שלהם, ופשוט מאוד היו משעה 8 בבוקר עד שעה 11 בלילה. אני זוכר לילה אחד, הלכתי לישון, הייתי כבר עייף, הייתי קם ב-7 בבוקר לעשות את השיעור, ובשעה 11 בלילה מתקשרים שתי אנשים, אומרים לי, הרב, בוא תעשה לנו שיעור בסאוט ביץ'. אמרתי להם, אני עייף, אני חייב ללכת לישון, מחר בבוקר אני אבוא, אנחנו נמשיך את הגמרא את הזה. אמרו לי, טוב, אם אתה לא בא, אנחנו לא יודע מה יהיה איתנו היום בלילה. לא יודע איפה היצר רע, ייקח אותנו, מה שבטוח, לא למקום טוב. אתה בא או לא בא? אמרתי להם, טוב, טוב, אל תפחידו אותי עכשיו על הגב שלי, את העבירות שלכם, תעזבו אותי, אני בא. ובאמת, היה רצון טוב לאנשים להתחזק, לחזור בתשובה. חשבנו היום להתחיל את השיעור בעזרת השם, ביסוד מאוד חשוב שצריך לדעת אותו, במיוחד בזמן הזה, בחודש אלול. ובאמת זה קשור לפרשת השבוע, פרשת כי תצא למלחמה. מה זה אומר? מה שרצינו להגיד? אנחנו נמצאים בדור מאוד קשה. הדור שלנו זה נקרא דור של התאום. כשבן אדם נופל בעבודת השם, ברוחניות שלו, אז הוא לא נופל. תמיד אני אומר לאנשים בחוץ לארץ, בארץ, אומרים לי, מה אתה טס לחוץ לארץ? תשאלו את אוריאל, כל היום מתקשרים אנשים, רוצים הרצאות בתל אביב, בקריית אתא. יש לנו רשימה של 40 הרצאות, באנו לניו יורק. מה אתה בא לניו יורק? יש לך בארץ הרצאות, אנשים בכל הארץ רוצים הרצאות. בצפת היית איתנו, עומר היית בצפת איתנו, נכון? כמה היה אנשים? מפוצץ, כל המקלט. הוא בא מפנמה לצפת, היה בשיעור, ראה, 26 אנשים מקבלים שמירת הברית. מה אתה בא עכשיו לצרות הברית? מה יש לך בצרות הברית? שער בארץ, יש שם הרצאות, מה העניין לבוא לצרות הברית? מה... תמיד אני אומר להם, בארץ שנופלים, נופלים. אבל בחוץ לארץ שנופלים, לא נופלים, אלא איך זה נקרא? מתרסקים. זה ההבדל. בארץ נופלים, בחוץ לארץ מתרסקים. כשאדם נופל מארץ מבניין, הוא יכול ליפול. בחוץ לארץ הבניינים פה הם גבוהים, הוא יכול להתרסק, לא ליפול. זה ההבדל בין הארץ לחוץ לארץ. וזה נפקא מינה מאוד גדולה. לפעמים בן אדם, בחיים שלו,
מגיע למצב כזה שהוא הולך מדחי אל דחי ומתייאש ומדרדר ומגיע לעצבות, מגיע למראה שחורה, עד שהוא מגיע לנקודה מסוימת בחיים שלו שהוא אומר בנפשו, יאללה נמאס לי כבר, יאללה תעזוב אותי, אין לי כוח לא להתפלל, לא ללמוד, לא לקבוע עדים לתורה, תראה כל מה שאני עושה, כל מה שאני משתדל, מה קורה בסוף? לא הולך לי שום דבר. אז למה עכשיו? מה זה שווה לי עכשיו כל מה שאני עושה? עזוב אותי, לא רוצה. ואז מה קורה לאדם? הוא הולך ועוד מדרדר, ועוד יותר עצבות, ועוד יותר מראה שחורה. ואז האדם, רבותיי, לא מוצא בעצמו נקודה טובה לחפש בעצמו איך לצאת מהעצבות ומראה שחורה, ולהתחיל ללחם ביצר הרע. להתחיל ללחם בתאווה. אבל תדעו לכם שזה עצת היצר הרע. וזה עכשיו בחודש אלול, הדבר הראשון שצריך לדעת אותו. באמת, אני חושב שבכל שבוע אני מדבר עם קרוב לאיזה 20-30 אנשים, שכולם היו מרוסקים בפגם הברית, ונופלים בפגם הברית בעבירה הכי קשה בתורה. ובאמת, הם מתקשרים אליי אחרי 7 חודשים. מה הם אומרים? אני שומר על הברית 7 חודשים. אני שומר על הברית 5 חודשים. אנשים רבותיי מתחזקים. אתה שומע בן אדם, את הקול שלו, השמיעני קולך, כי קולך ערב ומרך נווה. בקול של הבן אדם אתה שומע את הנשמה שלו, איפה היא נמצאת, איפה הוא מונח בעבודת השם שלו. אז רבותיי, אחד מהדברים שצריך לדעת, כל בן אדם לא חושב איפה הוא נמצא, תמיד הוא יכול לצאת מהחושך. גם כי ישב בחושך, השם אור לי. כן, שמה בחושך, בתומה, בסדרה אחרה. מה יחזק את האדם לבוא לומר לעצמו, טוב, אני עכשיו מתחזק. איך האדם יחפש בעצמו נקודה טובה? ראינו בליקוטי מוהר"ן, רבי נחמן מברסלב אומר דבר גדול ביותר. הוא אומר, משל לאדם, שאדם ואישה מקיימים פריה ורבייה, אז הזרע של האבא הוא זה שמה נוקן, נותן כוח להוליד את הילדים. מאיפה כל אחד מאיתנו בא? 3 שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא, אביו ואמא. האבא ואמא נותנים את החלק הגשמי, והקדוש ברוך הוא נותן את החלק הרוחני, זה הנשמה. מאיפה בא החלק הגשמי של האבא, שנכנס בילד? אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, מהמוח. טיפת זרע של המוח שיוצא, עובר דרך הלולב, דרך עמוד השדרה, וככה נוצר הוולד. זאת אומרת, כל אחד בעצם שהוא בא ויוצא בן זכר, מאיפה הוא בא? מכוח הטיפה של האבא. מהדעת של האבא, משם בא הגוף של מה? של הבן אדם. אומר רבנו, כביכול, הנמשל אותו דבר בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר רבי נחוניה הקנה, מן דנפח, מדילה נפח. מי שנפח את הנשמה שבך היהודית, זה הקדוש ברוך הוא. זה לא סתם איזה חלק של נפש, חס ושלום, אנחנו לא מזלזלים בגויים, אבל לכל בן אדם ולכל יצור שיש בבריאת העולם, יש לו מהות. זה נקרא סטנדר, זה עשוי מעץ. זה נקרא כוס, הוא עשוי מפלסטיק. לכל דבר יש את המהות שלו. הגויים, אומר הרמב״ם, זה נפש. אין להם רוח ונשמה. אבל היהודי יש, רבותיי, נפש, יש לו רוח ויש לו גם נשמה. היהודי מורכב מעולמות מאוד מאוד גבוהים. כמו שאומר הקדוש ברוך הוא, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. שכתוב את זה בתורה, אמר משה רבנו, הקדוש ברוך הוא, איך אתה רוצה שנכתוב בתורה, נעשה אדם בצלמנו? יבואו האפיקורסים, הכופרים, מה יגידו? מי ברא את האדם? הקדוש ברוך הוא וגם בני אדם. למה? כי מה כתוב? נעשה. נעשה זה יחיד או רבים? נו? רבים. זאת אומרת שחוץ מהקדוש ברוך הוא, עוד מישהו ברא את האדם. אז למה אתה רוצה לתת פתח לבוא ליצר הרע שהם יגידו, הנה, כתוב נעשה, עוד מישהו ברא את האדם. תרשום, אעשה אדם כצלמנו. מה אתה כותב נעשה? מה אמר הקדוש ברוך הוא? משה, תכתוב ככה. מי שרוצה לטעות, שיבוא ואיתי. כך אומר המדרש רבה. אומר רבנו הרי הקדוש, ידוע רבותיי, יש בתורה שלנו פרדס. מה זה פרדס? פרדס, יש תפוזים, יש תפוחים, יש כל מיני דברים בפרדס. אבל פרדס, ראשי תיבות פשט, רמז, דרש וסוד. רבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר הקדוש, לא נקרא חכם באמת, אלא מי שלומד את התורה בדרך הפרדס. מה זה הפרדס? פשט, רמז, דרש וסוד. אומר הרי הקדוש, מה זה נעשה אדם בצלמנו?
אמר הקדוש ברוך הוא לכל העולמות, הצילות, בריאה, יצירה ועשייה, כל אחד ייתן את החלק שלו, וככה נברא את האדם היהודי, את הנשמה היהודית, חלק אלוק ממעל. אז לכל יהודי רבותה יש חלק מהצילות, בריאה, יצירה ועשייה. וזה רבותה יסוד גדול ביותר. למה זה נפקא מינה? שאדם נמצא במרירות, בעצבות, בסתרא אחרא, והוא רוצה שיהיה לו כוח לבוא לצאת מהעבירות, מהטומאה, מהקליפה, והוא נמצא בחושך. וכמו שאומר הנביא, לב יודע מרת נפשו. הלב של האדם יודע אם הוא עם האמת או עם השקר. יש כאלו מסכנים, אפילו לדעת את האמת, או שקר, אם נמצאים באמת בשקר, לא זוכים. אבל מי שכן מחפש את האמת, מי שבא לשמוע, מי שמחפש את האמת, אז לב יודע מרת נפשו. איך הוא בעצם יחפש בעצמו את הכוח לצאת משם? אסור לאדם להגיד לעצמו בלב שלו, הקדוש ברוך הוא שונא אותי. כשאדם מגיע למחשבה כזאת, בנפש שלו, בלב שלו, במחשבה, הנה תראה כמה עבירות עשיתי, כמה חטאים עשיתי, איפה עכשיו, מאיפה נתחיל לצאת? איך נתחיל עכשיו להתקרב לקדוש ברוך הוא? זה רבותיי העצבות. וכשאדם בעצבות, הוא לא יכול מה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ושם רבותיי, תמון התשובה לסוד של מחיית זכר המלאק. ותכף אנחנו נסביר את הדבר הזה. יש פה רבותיי סוד גדול ביותר. האדם צריך לדעת שכמו שהאבא אוהב את הבן שלו, ולא משנה מה הבן שלו יעשה, ולא משנה כמה הוא ישתולל, לא משנה מה הוא ישבור ואיך הוא יתנהג ומה יעשה, אפילו שהוא יכעס עליו ואפילו שיגיד לו נו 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 ולמה אתה עושה ואיך אתה עושה, לא משנה. האבא תמיד אוהב את הבן שלו. למה האבא אוהב את הבן שלו? כי מאיפה הוא בא הבן? מהמוח של האבא. לא יכול להיות שהאבא לא יאהב את הבן שלו. האבא אוהב את הבן שלו, לא משנה מה יהיה, כי הוא בא מהמוח שלו. ככה רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אהבתי אתכם, אמר השם, בין כך ובין כך, בניי הם. בין כך, בין שהם הולכים בדרך השם, בין שלא הולכים בדרך השם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אז מה קורה לבן אדם שנמצא בעצבות? הוא לא חושב על זה. מה אדם רבותיי צריך לעשות? להגיע להתבוננות. להגיע להתבוננות. פה בחוץ לארץ אין הזעקות. אצלנו בארץ, לפני חודש, אני עכשיו עברתי לירושלים, הייתי גר באשדוד. אבל שמה, כבר התחיל את ההכנה לראש השנה, כבר התחיל מחודש תמוז. כל פעם בחודש תמוז, יש שם הזעקות. מה זה חודש תמוז? ראשי תיבות, זמן תשובה, ממשמש ובא. מה זה חודש אב? אלול בפתח, אלול בא, תתכוננו. מגיע יום הדין, ראש השנה. מה זה אלול? אני לדודי, נו, לדודי לי. עכשיו רבותיי, זה בחינה של אלול. אז בארץ יש הזעקות, אנשים מתעוררים, רואים. 70 חיילים, השם ירחם, נהרגו לנו. השם יקום דמם. זקנים, 70 חיילים, 70 משפחות. ככה יושבים בצער, למה? מידת הדין גבתה את מה? את מה שהיא רצה לגבות. כשיש מידת הדין, אומר הזוהר הקדוש, הוא לא מבחין בין טוב לרע. גם צדיקים הוא יכול לקחת, זה לא משנה. כשיש מידת הדין, מידת הדין לוקחת. אבל מה המטרה הייתה בדבר הזה? לעורר אותנו לחזור בתשובה. ואם האדם אין לו את הזעקות, אז מה הוא יעשה? הזעקות רבותיי זה כמו כל השופר. כמו שאומר הרמב״ם בהלכות תשובה. אורו ישנים ישנתכם, ונרדמים הקיצו מתרדמתכם. חפשו מעשיכם וחזרו בתשובה. זה מה שאומר הרמב״ם בהלכות תשובה. המטרה של השופר זה לעורר את האדם. ראיתי בספרים הקדושים, אור ישראל, כוכבי אור, של רבי יצחק בולזוב, תלמידי רבי ישראל סלנטר. הוא אומר פעם, לפני 60, 70 שנה, או קצת יותר, עד 100 שנה, באירופה שמה, כשהיו מגיעים לחודש אלול, היו מכריזים בבית הכנסת, חודש אלול הגיע. איך שהיה מכריז הגבל חודש אלול, אנשים רבותיי היו מתעלפים בבית כנסת, מתעלפים מהפחד. מה מתעלפים? מה מפחדים? מגיע ראש השנה, יום הדין. מי לחיים, מי למוות, מי לאושר, מי לעוני, מי למחלוקת, מי לשלום, מי לבריאות, מי לא לבריאות, חס ושלום. מי לפרנסה ברווח, מי לפרנסה בדוחק. מי ה-70 אנשים שמתו, מתי זה נגזר עליהם? בראש השנה. כולם עוברים לפניו כבני מרון. וכל בן אדם רבותיי יש עליו את הקטם או אין עליו את הקטם.
מה אדם צריך לעשות? לעורר את עצמו דווקא עכשיו, לפני ראש השנה, לפני יום הדין הגדול והנורא. איך אדם, רבותיי, יכול להגיע למדרגה הזאת? ראינו משל לפני שאומר המגי מדובנה, רבי יעקב מדובנה בעל המשלים. אומר המגי מדובנה, היה פעם שתי אנשים עשירים גדולים, והם היו ביחד עושים הרבה ביזנס. היו מצליחים, עושים הרבה כסף, עסקים הולכים, מתפתחים. יום אחד, מה קרה? אמרו ביניהם, תשמע, לא מדהים, קצת כבוד, קצת גאווה, בוא נפריד את החבילה. שלמה המלך אומר בקהלת, טובים השניים, מן האחד. אומר רש"י, מה שהשניים יעשו, אחד לא יכול לעשות לבד. ככה אומר רש"י, בקהלת. הם החליטו להיפרד, כל אחד הלך את דרכו, זה הלך לשם, עלה והלך והצליח, וזה שהלך לצד השני, מסכן, התחיל להידרדר ונפל בעסקים, ונפל ונפל, עד שעברו שנתיים שלוש, ולרש אין קול, הפסיד את הכל. אפילו פת לחם בכל שהיה לו. יום אחד השותף שלו העשיר הגיע למדינה שהוא היה חי איתו. פתאום את מי הוא רואה? את החבר השותף שלו עם אשתו והילדים ברחוב עם בגדים אזרחים קרועים, אין להם מה לאכול ובוכים, רוצים אבא תביא לנו אוכל. הוא אומר, זה? מה זה השותף שלי שהיה? הוא משפשף את העיניים, הוא לא מאמין. הוא אומר, תגידי, אתה? זה אתה השותף שלי שהיית? אמר לו, כן, תראה מה קרה לי. השם ירחם, נפלתי מנכסיי, ירדתי מנכסיי, וזה מה שקרה לי. אמר לו, אני לא מאמין שקרה לך דבר כזה. אה, קרה לך דבר כזה. הוא התחיל לספר לו וכו' וכו'. הוא אומר לו, בוא, תביא את אשתך, את הילדים, בוא נכנס פה לחנות בגדים. מקלחת? קודם כל נקנה להם בגדים. אמר להם, בואו תקנו בגדים, אחרי זה תלכו להתקלח בבית שלכם. מכניס אותם רבותיי לשם לאיזה מייסיס של העשירים, פה תיכנסו, הם נכנסים שם, הוא אומר, תקחו מה שאתם רוצים, אני משלם. יש לו כרטיס של, אתה יודע, פלטיניום. איך זה נקרא? פלטיניום. ברזל, פלטיניום, משהו, זה מגייץ, קונה את הכל. הוא אומר לו, כנסו, תקחו מה שאתם רוצים. הילדים לקחו בגדים, אשתו לקחה בגדים, אשתו ברוך השם, לקחה מלתחה שלמה. אין אישה, אלה לבגדים. הייתה מבסוטה. אני תמיד לוקח את אשתי לירושלים, קונה בגדים. מה עובד אתה? שעתיים היא קונה בגדים. הוא אמר, מה? אמרתי, שאלת אותי, זה יפה? אמרתי לך, זה יפה. לא, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה. אמרתי, אל תשאלי אותי, אם זה יפה לך, אז תקני. אני אומר, אלא אומרת, לא רוצה את זה, אני רוצה את זה. תקני מה שאת רוצה, אל תשגעי אותי. למה? כי אישה, זה הכיף שלה. בחגים, אדם מחויב לאשתו, בשלושה רגלים, לקנות לה בגדים. למה? כי זה חלק מהחיות שלה, זה משמח אותה. אדם חייב לשמח את אשתו בבגדים, את הילדים בממתקים. כל בן אדם יש לו את המהות שלו, את החלק שבורא עולם ברא אותו. בקיצור, אשתו מבסודית, הילדים מבסודים, ואיפה הוא? קונה בגדים. הוא מחכה, מחפש אותו. בן אדם שעה וחצי במלתחה, בן אדם לא יוצא. אבל מה קורה לו שם? מה, הוא לא בחורה, זה גבר. בן אדם נכנס, קונה חליפה, זה יוצא. הוא מסתכל, הוא אומר, בוא נראה, חייב לראות מה קורה עם הבן אדם. הוא מציץ מלמעלה, מהמלתחה. והוא, מה הוא רואה אותו? תשמעו איזה מצחיק. הוא לוקח את הבגדים, את המכנס, הוא מנסה ללבוש את המכנסיים, על המכנסיים הישנים שיש לו. הוא אומר לו, מה אתה עושה, אחי? הוא אומר לו, וואלה, לא יודע, לא נסגר לי הכפתור, לא נסגר הכפתור, הוא אומר לו. הוא אומר לו, אתה איזה חתיכת אבא. איך אתה רוצה שנסגר לך הכפתור? אתה צריך להוריד את המכנסיים קודם, ואחר כך מה לעשות? לסגור את המכנסיים החדשים. כי כל זמן שיש לך את המכנסיים הישנים, זה תופס קצת טובי וזה לא יכול להיסגר עליך. במיוחד שאתה הרבה חודשים לא חרבת בגדים, ויש לך הרבה אבק. בטח יצטבר לך שם כמה סנטימטרים. תוריד את הבגדים, ואחרי זה תשים את הבגדים החדשים. מה אתה שם את הבגד על הבגד? אומר לו, וואי, איך לא חשבתי על זה? אומר המגי מדובנה, הסירו הבגדים הצועים מעליכם, אמר השם. בן אדם רוצה לחזור בתשובה, בן אדם רוצה להתקרב לדרך השם האמיתית באמת. אבל מה קורה לו? יש לו עיכובים, יש לו מיניות, יש לו יצר הרע. למה אדם רבותיי יש לו יצר הרע? אדם יש לו יצר הרע בגלל מה? בגלל שהוא לא עוזב את העבר שלו. האדם מתקשה לעזוב את העבר. אדם רוצה להיות עם ההרגלים הרעים שלו, עם הדברים הרעים שלו. ואז מה קורה? אדם כל פעם בא להתחזק, נופל. בא להתחזק, נופל. בום. כל פעם. נופל וקם, נופל וקם. למה זה, רבותיי?
כי אדם לא עוזב את מה? את היצר הרע שלו. כשאדם רבותיי עוזב את היצר הרע שלו, אז הוא יכול להתחיל לחזור בתשובה. לכן הסירו הבגדים מעליכם. איך אדם רבותיי יכול להגיע לתובנה הזאת? אדם צריך יישוב הדעת. כל זמן שאדם אין לו יישוב הדעת, הוא לא יכול לחזור בתשובה. לכן אומר רבי חיים ויטל, כתוב בכתבי הארי, אנחנו מתפללים, אתה חונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה. ואחרי זה, מה הברכה הבאה שאנחנו מביאים? השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך. למה זה לפני זה? בשביל שהאדם יוכל לחזור בתשובה לקדוש ברוך הוא, בשביל שאדם יוכל להתחיל להשתנות במעשים הרעים שלו למעשים טובים, מה הוא צריך שיהיה לו בהתחלה? דעת. חוכמה, בינה ודעת. כי כשאדם אין לו דעת רבותיי, קשה לו לחזור בתשובה. ואז אדם עובר עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. איך אדם רבותיי יכול להגיע לדעת? יש לאדם שלושה חלקים, אומר, בעל התניא בספר תורה הוא. יש לנו חוכמה, יש לנו בינה, ויש לנו את הדעת. מה זה חוכמה? אתה עכשיו באת לשיעור תורה. את באת לשיעור תורה. מה אתה שומע בשיעור תורה? חוכמה. אתה שומע דברי תורה, זה נקרא חוכמה. אחרי זה, מה יש לך? בינה. מה זה בינה? בינה זה להבין דבר מתוך דבר. כמו שאתה לומד גמרא, נכון? מה אתה לומד בגמרא? אתה לומד, זה אומר כך, זה אומר כך, אתה מנסה להבין דבר מתוך דבר. זה נקרא בינה. אחרי שאתה מבין, מה יש לך? דעת. מה זה דעת? דעת זה המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמי, בין יום השישי, בין יום השישי לששת, ימי המעשה, יום השביעי לשתי המעשה. זה נקרא דעת. מה זה דעת רבותיי? להבדיל בין הטוב לבין הרע. הסיבה שאדם לא חוזר בתשובה, למה? כי אין לו דעת. אם האדם היה לו דעת, ויצר הרע עכשיו בא, אומר לו, בוא, תלך עם איזה בחורה, בוא, תחלל שבת, בוא, תעשה איזה עבירה. אדם שיש לו דעת מה הוא עושה, הוא מקטין את היצר הרע, הוא עושה אותו כזה קטן. הוא אומר לו, לך, בוא, תעשה לי דבר, מה אתה מבלבל את המוח? כמה אנשים, רבותיי, דיברתי איתם במשך 6 שנים. אתם חושבים שכולם היו צדיקים, שומרים שבת, שומרים את הברית, את הקדושה, חזרו בתשובה? לא נכון. כולם היו בדיוטה התחתונה. אנשים שהיו בשאול תחתיות בעבירו ובחטאים שהשם ישמור ויציל, אין עבירה חמורה כמותה. היום, אחד היה די-ג'יי. היה מרקיד אנשים בדי-ג'יי בבור ובבר שבע. היום איפה הוא? בקושי הוא מדבר איתי. אומר לי, הרב, אני עכשיו בלימוד, לומד תורה. נמצא באיזו ישיבה שמה, בשומרון. כל היום לומד תורה, אשתו צדיקה, הוא לומד תורה, עובד, קובע את עם התורה, לא יודע מה, אבל כולו שקוע בתורה. איפה הוא היה מונח? היה שקוע כל היום במה? בדיסקודק, היה רוקד, היה מדבר, היה רוקד עם הידיים גם. כל היום נמצא שם. איך הוא חזר בתשובה? הוא זכה לקבל דעת. כשאדם רבותיי יש לו דעת, אז הוא יכול לדעת מה טוב ומה רע. מה טוב ויעשה אותו, ומה רע ויתרחק ממנו. ואיך האדם רבותיי יכול לקבל דעת? כתוב בכתבי הארי הקדוש. כשאדם רבותיי שומר על הברית, כשאדם שומר על העיניים שלו, מלהסתכל על בחורות אסורות, מלהסתכל על מראות אסורות, והאישה שומרת על הצניעות שלה, כי כל כבודה בת מלך פנימה, וזה כל המהות של האישה, וזה כל המטרה של האישה בעולמה, אז אדם מתחיל לקבל דעת, ואז הוא מתחיל להבדיל בין הטוב לבין הרע. אז בן אדם רבותיי מתחיל לדעת באמת את עבודת השם שלו. מסכן בן אדם יכול לחיות 70-80 שנה, אבל הוא חי בשקר. הוא לא חי את האמת. הוא בא לתפילה, אומר, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי... נו? אבל מה הוא עושה? כמו פרפרה. העץ הרב מפרפל לו את הראש, יוצא החוצה, הוא מתחיל להסתכל. אז איך יכול להיות, רבותיי, שבן אדם מתפלל להקדוש ברוך הוא כל יום, ולמה הוא מתפלל כל יום? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שתשמור על העיניים. אבל הוא יוצא החוצה, מה קורה לו? פוגם בעיניים, פוגם בברית, נופל בעבירות, בחטאים. איך רבותיי אדם עושה דבר כזה? כשאדם רבותיי בעצבות, במראה שחורה, זה הסיבה שהוא לא יוצא מהיצר הרע. אני רבותיי הייתי רוצה להגיד נקודה נוספת, חשובה מאוד, שכל מה שדיברנו רבותיי זה קשור פה בעצם לסוף פרשת השבוע, פרשת כי תצא למלחמה. בפרשת השבוע כתוב את עניין מחיית זכר עמלק. תשמעו, מה התורה הקדושה אומרת? התורה הקדושה אומרת, זכור את אשר עשה לך עמלק. מתי אנחנו קוראים את זה?
גם בספר שמועות, גם בספר דברים, וגם ביום חג פורים. ביום פורים מה אנחנו עושים כולם? עושים קפצונים, רעשנים, או עם הרגליים, ככה מוכים את המלאק. ככה עושים לעמלאק, מוכים אותו, כמו ג'וק, כדי שנמחה אותו. התורה הקדושה אומרת, זכור את אשר עשה לך המלאק. בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך, ויזנם בך את כל הנחשלים. אחריך, ואתה אהיה ויגע, ולא ירא אלוהים. ואז התורה אומרת, ימחה את זכר המלאק, מתחת השמיים לא תשכח. השאלה הראשונה, רבותיי, לכאורה, מה זה תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים? אז איפה אתה רוצה שנמחה אותו? מעל השמיים? מה אנחנו יש לנו הליקופטר? מה אנחנו מעופפים באוויר? אנחנו נמצאים פה בעולם המעשה, בעולם העשייה. כולם נמצאים פה בעולם למטה. מה זה תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים? אז איפה נמחה אותו? למעלה בשמיים? מה נעשה? ניקח הליקופטר, ניקח אקדח? איפה נמחה את זכר המלאק? בטח שמתחת השמיים. זה לא מובן. שאלה שנייה, רבותיי, רש"י כותב, למה תמחה את זכר המלאק? אתה יודע למה? אשר קרחה בדרך. מה רש"י אומר? מה זה אשר קרחה בדרך? אומר רש"י, לשון מקרה, דבר אחר, לשון קרם וטומאה, שהוא היה מטמא את עם ישראל במשכב זכור. מה זה? מטמא את עם ישראל במשכב זכור? מה זה, המלאק היה כמו הומואים? מה, תופס את עם ישראל ומחתיא אותם במשכב זכור? מה הפירוש? מחתיא את עם ישראל במשכב זכור. מה הפשט בזה? אשר קרחה בדרך? לא. לא מובן. אבל למה הוא עשה את זה? ואתה עייף בגלל שלא היה לך מים לשתות, ויגיע בדרך כי אין לך מים, ואז הוא לא ירא אלוהים. מי לא ירא אלוהים? אומר רבנו בחיי, מהר"ל מפראג כותב את זה בספר שלו, כל הראשונים, המדרשים, כולם אומרים, מי לא ירא אלוהים, מי לא מפחד מהקדוש ברוך הוא? המלאק. הוא לא מפחד ממה? מהקדוש ברוך הוא. הוא היה בא ומחתיד עם ישראל. כל אומות העולם היו מפחדים מעם ישראל. בא פתאום המלאק, מה הוא עושה? מקרר את כולם. הוא אומר להם, מה אתם מפחדים מעם ישראל? תראו, הנה, אני נלחם בו. אני לא מפחד מאף אחד ונלחם בעם ישראל. אבל רבותיי, מה זה הפירוש? אשר קרחה בדרך, היה מחתיא אותם במה? במה? במשכב זכור? המלאק. ועוד, מה זה מתחת השמיים? מה זה מתחת השמיים? אז איפה, מעל השמיים? פשוט זה מתחת השמיים. רבותיי, צריך לדעת יסוד גדול. מה שאנחנו אומרים פה, כל זה מבואר בספרי האחרונים והראשונים. אבל פה, רבותיי, יש יסוד גדול ביותר. כך כתוב בליקוטי מוהר"ן, כך כתוב בזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי כותב בזוהר הקדוש. מה זה עמלק? לא סתם רש"י כתב שהעמלק היה מטמא את עם ישראל במשכב זכור. מה הפירוש של הדבר? ויזנב בך כל הנכשלים, אומר רש"י, חסרי כוח מחמת חטאם, שהיה הענן פולט אותם. הרי הענן, מה זה הענן? ענני הכבוד, ענני השכינה. היו נחשים במדבר, היו עקרבים, היו כל מיני חיות. מי מתקרב לעם ישראל? אף אחד לא יכול להתקרב אליהם. למה אף אחד לא יכול להתקרב אליהם, רבותיי? כי היה להם את ענני הכבוד. ענני הכבוד זה השכינה הקדושה ששומרת על עם ישראל שלא ייגע בהם שום דבר רע. לא יהיה להם שום נזק, שום פגע, שום מחלה. כמה אנשים במלחמה האחרונה שמעתי סיפורים מדהימים. תלמידים שלי התקשרו מהצבא, אמרו לי, הרב, אתה לא מאמין. איזה חייל אחד קיבל כדור בראש, בכסדה. והוא היה חובש. הוא הוריד את הכסדה, מה הוא רואה? הכדור נכנס מפה, עשה סיבוב ויצא מהצד השני. השתבח שם עולם. כשהקדוש ברוך הוא שומר על האדם, אף אחד לא יכול להזיק לו. יפול מצדך אלף, ורבבה מימיניך. יש איזה תלמיד אחד, הוא עובד באשקלון, שם בפארק, באשקלון. הוא מסכן, יש לו קצת טראומה, אומר לי, הרב, אני הייתי שם בפארק, פתאום היה צפירה, הזעקה. עכשיו, כמה זמן זה מאשקלון לעזה? כמה שניות, כמה, 10 שניות? 8 עד 10 שניות. פתאום יוצאים שם איזה טיל, והכיפת ברזל, בום, יורד איזה טיל, והוא מסתכל, את הכיפת ברזל יוצאת, ואת הטיל בא משם, והוא אומר, שמע ישראל, מה זה? מעל הראש שלו, בום, מתפוצץ הטיל הזה. אחרי 5 שניות, עוד טיל. האדם קיבל טראומה. אמרתי לו, תשמע, אתה צריך להיות שמח. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, שומר עליך, מה אתה מפחד?
תראה מה זה, טילים מעופפים על הראש שלך, ובורא עולם שומר עליך. מה זה מראה? שבורא עולם אוהב אותך, יש לך שמירה מלמעלה. הפוך, אתה צריך להיות שמח ומאושר, לא להיות בעצבות. תהיה שמח כמה הקדוש ברוך הוא שומר עליך. רבותיי, העננים היו מוציאים את כל אלו שהיו עושים עבירות, היו עושים חטאים, בום, היו יוצאים נכשלים. מה קורה? המלאק, הם מסתכל, מי יוצא מענני הכבוד? מה אומר רש"י? אלו שחסרי כוח מחמת החטאים, היה הענן פולט אותם החוצה. המלאק ראה את אלו שנפלו בעבירות וחטאים. מה עשה המלאק, רבותיי? היה תופס את האנשים שמה היו בעצבות, נפלו בעבירה. המלאק הזה, רבותיי, בא ותופס אותם בעצבות שהם נפלו בעבירות וחטאים, ומה היה עושה? מחטיא אותם במשכב זכר. מה זה משכב זכר? משכב זכר זה בחינת זכר בלי נקבה. כשאדם חס ושלום חוטא בזרע לבטלה, זכר בלי נקבה. הוא היה מחטיא אותם בעבירות האלו, ואז מה קורה? מה היה עושה המלאק? חותך להם את מה? את האורלה. הרב רואה, אני אשאל אותך שאלה. תגיד לי, המלאק הוא היה מועל? נו, מי רוצה להגיד תשובה? מה זה המלאק היה חותך להם את האורלה? מה, הוא קיבל אסמכתה מהרבנות? לחתוך מילה? ועוד, מה, וכי הם לא היו מעולים? לא היה להם ברית מילה? מה אתה אומר? היה להם מילה או לא? נו. היה להם מילה. כדי לאכול קורבן פסח, מה צריך לעשות? ברית מילה. מה זה? המלאק חותך להם את העולה וזורק אותה לשמיים. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, קח את הברית מילה שלך. קח, לא רוצה אותה בכלל. מי? יהושע עשה בהמשך, אבל לפני יהושע, לא, אבל כשהם יצאו ממצרים, גבעת העולות, אבל זה לאלו שלא עשו. אבל כשיצאו ממצרים, לא לכולם, אבל אלו שכן עשו, נו, מה איתם? עשו ברית, מה הוא עושה להם? אני ראיתי שכתוב עד כדי כך שהוא חתך להם ממש דברים קשים. הם היו חייבים בשביל לאכול קורבן פסח, הם היו חייבים לעשות ברית. אי אפשר לאכול קורבן פסח בלי ברית מילה. אז מה הפירוש של לוקח את הברית, חותך אותה, מעיף אותה לשמיים? מה הפירוש? רבותיי, תשמעו רבותיי, איזה יסוד גדול. המלאק, את מי הוא תופס? הוא תופס את אלו שמה נופלים בעבירה, אלו שנכנסו לעצבות. בן אדם בחיים שלו, רבותיי, מגיע ליפול בעבירות, בחטאים. פתאום הוא חושב לעצמו, רגע, כמה פעמים שמעתי את זה בסאוט בייץ' הייתי קרא באבנטורה, במיימי. כמה אנשים באו, אמרו לי, הרב, אני לא מבין. זה כמו יציאת מצרים. בני ישראל, בא משה רבנו, גואל אותם ממצרים. מה הוא בא? הוא אומר להם, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, הגיע הזמן שלכם לגאולה. אהיה אשר אהיה, שלחני עליכם. מה הסימן? לדעת אם זה הגואל האמיתי, מה המילים? אהיה אשר אהיה. משה רבנו בא לגאול אותם, אומר פרעה, תכבד העבודה הקשה. תנו להם עכשיו עבודה כפולה, עוד יותר קושי. מה בני ישראל אומרים? מה זה? מאז שבאת אל פרעה, הוא רע לעם הזה. מה אתה בא לגאול אותנו, להוציא אותנו ממצרים? רק באת, יש לנו צרות ובעיות, ויותר עבודה, יותר קשיים. ככה רבותיי. משה רבנו זה המשיח, זה הדת. לפעמים בן אדם נמצא במצרים, בתומה. היום אומר האורחיים הקדוש, אנחנו כבר בשער ענון, יותר גרוע ממצרים. נפלנו בעבירות, בחטאים קשים ביותר. בן אדם, אומרים לו, בוא, תחזור בתשובה. יש לך הזדמנות לחזור בתשובה להקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא מביא את המשיח כי הוא רוצה שכולנו נחזור בתשובה. כל עם ישראל. מה הוא אומר? הוא אומר, מה פתאום, עזוב אותי, רק חזרתי בתשובה, פתאום קשיים בפרנסה, פתאום קשיים בשלום בית, פתאום קשה לי פה, קשה לי שם. מה אתה עכשיו באת להחזיר אותי בתשובה, ונהיה לי יותר צרות, יותר בעיות. יא חביבי, אתה עכשיו בניסיון, אתה צריך לעמוד בניסיונות האלו, לצאת מהמצרים הזה, בורא העולם רוצה לראות כמה אתה הולך בתורה שלי. איך האדם בוחנים אותו אם הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא או לא? שיש לו יצר הרע, שהוא נפל בעבירה, שם, כשאתה נמצא בעבירה, האם אתה זורק את הכל, או ממשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא?
אתה אומר כל יום בתפילה, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך. אומר רש"י, בשתי יצריך, ביצר הטוב וביצר, איך אתה יכול לאהוב את הקדוש ברוך הוא ביצר הרע? ביצר הטוב, אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, זה מובן. לאהוב את הקדוש ברוך הוא ביצר הרע? כן. אומר הרי הקדוש, לא נקרא בן אדם תמים עם הקדוש ברוך הוא, גם כשיש יצר הרע, והוא נפל בעבירה. הוא לא אומר, עכשיו נפלתי, זהו, זורק הכל. זה היצר הרע. ברור העולם רוצה לראות, גם שנפלת בעבירה, תמשיך לאהוב את הקדוש ברוך הוא. בוא נראה אותך אם אתה אוהב את השם באמת. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, גם ביצר הרע. אבל מה המלאק היה עושה? זה רבותיי הציבות, תמחה את זכר המלאק. המלאק מה הוא היה עושה? ויזנב בך כל הנכשלים אחריך. הוא היה תופס את האנשים שנפלו בעבירה, אנשים שנכנסו לעצבות. ולא רק שיש להם עצבות מהעבירה שהם עשו, אלא מה יש להם גם קשיים בפרנסה, קשיים בשלום בית, קשיים בחיים שלהם. אז המלאק בא אומר לבן אדם היהודי, אומר, תראה, תראה, כל מה שאתה עושה, שומר על הברית, שומר על הקדושה, שומר על הצניעות, טהרת המשפחה. תראה כמה קשיים יש לך. אדם אומר לעצמו, אתה יודע מה? וואלה, באמת, תאמין לי, זרוק הכל, לא רוצה כלום. מה זה שווה כל מה שאני עושה? ואז מה היה עושה המלאק? מחטיא אותה במשקף זכור. גם במשקף זכור, פשט בעבירה ממש. במשקף זכור. אבל גם מחטיא אותם בזרע לבטלה, בעבירות, בחטאים קשים ביותר, שזה רבותיי מה עושה? גורם לאדם ליפול לדעת התחתונה. ומה הקדוש ברוך הוא רוצה? שנמחה את זכר המלאק. איך נמחה את זכר המלאק? אם אנחנו נתחיל להאמין בהקדוש ברוך הוא, שגם כשאדם נפל בעבירה, בורא עולם אוהב את הבן אדם, בורא עולם מחכה לבן אדם שיחזור בתשובה. כי גם כי יושב בחושך, השם אור לי. אז למה אתה נופל בעבירה? לפעמים אנשים שואלים אותי, הרב, איך אפשר לעמוד בניסיונות של היצר הרע? רבותיי, מי חלם על זה שבן אדם יהיה לו חתיכת מכשיר, פלאפון, או אייפון, או לא יודע מה, איזה מכשיר של יצר הרע, שבתוך שנייה אחת על אחרי זה, איזה מילה אחת, והוא לוקח אותך לגיהנם גיהנום. בשנייה אחת! לפני 20 שנה? למי היה לך מחשבים, מכשירים? רבותיי, לפני 20 שנה אנשים שולחים בדואר, היה מגיע חודש, חודשיים, עד שמגיע לחוץ לארץ. מי בכלל חלם? היום בן אדם נמצא פה, מדבר פה, מדבר שם. יש בזה דברים טובים, מעולים ביותר. אנחנו עכשיו עושים שיעור תורה, מצלמים את זה, מעלים את זה לאתר, אני מסתכל בגוגל אנליטיק, מסתכלים בברזיל, מסתכלים בפנמה, מסתכלים בניו יורק, באנגליה, לונדון. הנה, השתבח שם הולד. אם אתה לוקח את הדברים האלו ועושה בהם דברים טובים, אשריך, בשביל זה זה נועד. למה נועד כל הדברים האלו? לקדש שם שמיים. הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את המשיח, את הגאולה, אבל המשיח לא יכול לבוא. למה המשיח לא יכול לבוא? כי התורה אומרת, תמחה את זכר עמלק. כי יד על כסייה מלחמה לאדוני בעמלק מדור דור. אין כיסו של הקדוש ברוך הוא שלם עד שימחה זכר עמלק. נו, מן העולם. עכשיו, מה השאלה ששאלנו? מתחת שמיים. אז איפה? מעל השמיים? בטח מתחת השמיים. וזכר עמלק, יש בזה כמה דברים. אתה יכול להגיד את זה בפשט? הגמרא אומרת בקידושין, שאחרי שעם ישראל היו בבבל, מה זה בבל? בלשון עיסה, התבוללו. כמו ששמים בלחם, מה עושים בלחם? סוכר, אם אתה רוצה מתוק קצת. שמים מלח, שמים שמרים, זברים, קמח, שמים מים, שמים כל מיני דברים. ככה כל העולם התבולל. אי אפשר לדעת בדיוק מי זה עמלק. אני יודע שהגאון מווילנה הוריד איזה אחד, לא? הרג איזה אחד. גם מבין, יכול לדעת מי זה המלאק. עשה עליו שם מי שקילל, הוא יקלל אותו, ובום, שחט אותו, ממש. כי הוא ידע, הוא יכול לדעת. גם מבין. הרג אותו. כן. אתה יודע מה זה הגאון מווילנה? הגאון מווילנה יושן שעתיים ביום. אתה יודע כמה זמן יושן? אולי יושן רצוף. חצי שעה יושן, קם. חצי שעה, ארבע פעמים חצי שעה, ב-24 שעות ביממה. הגאון מווילנה, היו באים אליו מלאכים. באים ללמד את התורה, אמרו להם, לא, לא, אני רוצה ללמוד לבד, אני רוצה לעמוד בתורה הקדושה. זה הגאון מווילנה. אנחנו, איפה אנחנו ואיפה? אבל איך אל תדאג. יש לו מספיק כוח. הסיפור, מה שאנחנו יודעים, שהוא ממש, הרג, הוא עשה מחיית זכר עמלק. הוא הרג אותו ממש. ידע שזה עמלק בוודאות והרג אותו. הוא יכול לדעת, צדיקים גדולים יכולים לדעת. לא צריך, יש מצווה למחוא את זכר עמלק, לא חשוב, הוא עשה, לא עשה, צריך להעלים אותו. ממש, הרג אותו, הרג אותו. מה זה אותו? זה אחד או
לא, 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 את אותו אחד. אם היינו יודעים, היינו עושים טלפון, אז הולכים, מה הבעיה? כמובן שאנחנו לא יודעים. אין, אנחנו לא יכולים לדעת היום. אבל הוא כן יכול לדעת. רבותיי, זה הפשט. אבל צריך לדעת, יסוד גדול ביותר. אנחנו נסיים את הדבר הזה, נספר סיפור יפה, אבל תשמעו טוב. באמת, על פי הקבלה, המלאק... עכשיו, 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 זה קשור לזה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בעל התניא אומר, בספר תורה אור, ליקוטי תורה, תורה אור, רבי שמעון בר יוחאי כותב בזוהר הקדוש, כל כתבי אריה זה מובא. כי לפעמים, האדם לא מבין את היסוד הזה. אם אתה רוצה שיהיה לך סייעתא דשמיא מלמעלה, בשביל שיהיה התערותא דלעילא, מה צריך לעשות? התערותא דלתתא. הקדוש ברוך הוא, אין חינם ימחה את זכר עמלק. כתוב בתורה, מחו ימחה את זכר עמלק. מי מחו ימחה? מי ימחה את זכר עמלק? הקדוש ברוך הוא. ומצד שני מה כתוב? תמחה את זכר עמלק. אז מחו ימחה או תמחה את זכר עמלק? אלא רבותיי, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה התערותא דלתתא. אנחנו פה בעולם הזה, בעולם המעשה, בעולם העשייה. כשאנחנו נעשה התערותא דלתתא, מה יהיה? התערותא דלעילא. כל זמן שאנחנו מתחת השמיים, פה בעולם הזה, עולם העשייה, לא נעשה השתדלות מצידנו, אז גם מלמעלה, איך יעזרו לנו? אבל רבותיי, מה זה תמחה את זכר עמלק? מה זה עמלק? כתוב בזוהר הקדוש, שמעו טוב, הזוהר הקדוש אומר דבר כזה. אומר הזוהר הקדוש, כמה ערב רב רעים בהמות וחיות. יש ערב רב מצד של נחש, יש ערב רב מצד של אומות העולם, שדומים לחיות ובהמות השדה, יש ערב רב של מזיקים, שנשמתם של רשעים מזיקים לכל העולם ממש, ויש ערב רב של שדים ורוחות ולילין, והכל מורבבים בעם ישראל. אומר הזוהר הקדוש, והם בכולם מקולל כעמלק, שהוא נחש רע אל אחר. מה זה עמלק? אומר הזוהר הקדוש, הוא גילוי לכל העריות של כל העולם. והוא מקולל על הכל. שומעים רבותיי מה אומר הזוהר הקדוש? אתם יודעים מי זה עמלק? אומר הזוהר הקדוש, עמלק זה גילוי עריות. זה עמלק. אומר הזוהר הקדוש, היו שתי רשעים, שמה עשו, הכתיעו את עם ישראל, איך קראו להם? בלק ובילם. אם תיקח את המילה בילם, שתי האותיות האחרונות שלו, מה זה? עין, מם. יפה. אם אתה לוקח את המילה בלק, מה נשאר לך בסוף? שתי האותיות, למד וקוף. עין, מם, למד וקוף, מה זה ביחד המילה? עמלה. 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 שמעתם? מאיפה המלאק נוצר, רבותיי? מהקליפה של בלק ובילם. בלק רצה לקלל את עם ישראל. הוא לא מצליח. בילם לא מצליח. במקום לקלל מה הוא עושה? מברך. בילם אומר לו, תשמע, יש דבר אחד שבאמת צריך להפעיל אותו. בואו ננסה. אומר, זה עובד. עובד. הנה, רות עבור. אומר בילם לבלק הרשע. אומר בילם, הזקן פה, צריך משהו, מיקרופון, למי שיש לו זקן. זה רק למי שאין לו זקן. בסדר, בסדר. אומר בלק... אומר בילם לבלק הרשע, אם אתה רוצה להחטיא את עם ישראל, מה אתה עושה? אם אתה רוצה להפיל את עם ישראל, מה אתה צריך לעשות? אמר להם, אתה צריך להחטיא אותו במה? בבנות מואב, עם גויות. כשאתה תחטיא אותו עם הגויות, אז מה יהיה? פה עם ישראל ליפול. מה אנחנו רואים פה? בילם ובלק, שהם ביחד אותיות עמלק. מה זה עמלק? המלאך רוצה להחתים את עם ישראל עם גויות.
המלאק רוצה להחתיד עם ישראל במשכב זכור. רש"י אומר במפורש בתורה, אשר קרחה בדרך, אותיות קרי, וזה המלאק. אבל מה הסוף של המלאק, רבותיי? הוא רוצה שהאדם יהיה בעצבות. ואז מה הוא עושה? שאדם יש לו ניסיונות, בקשיים, בפרנסה, בשלום בית, בזיווג, בכל מה שיש לו. ואז היצר הרע בא, אומר לו, תראה, הנה, אתה שומר על הברית, אתה עושה ברית מילה, מה זה שווה כל מה שאתה עושה? הנה, החיים שלך קשים. ואז מה היהודי חושב במחשבה שלו, רבותיי? מה זה שווה הברית מילה שעשיתי? זה המלאק! המלאק, אותו המלאק, מה היה עושה? לוקח את האורלות וזורק אותם למעלה. הוא מראה להקדוש ברוך הוא, קח את הברית מילה שלך, היא לא שווה כלום, הנה. היהודי הזה עשה ברית מילה וקשה לו בחיים שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, תמחה את זכר המלאק, את אלו שמחתים אותך בעריות, בפגם הברית. ואפילו שאתה נופל ויש לך יצר הרע, תהיה חזק, אל תתייאש. אבל אומרים לי, הרב, מה? איך לא התייאש? בן אדם הולך ברחוב, בום. פתאום הולכת איזה אחת עם תחתונים. מה קרה, גברת? מה זה, השתגעת? תחתונים, תחתונים תלכי בבית, מה, ברחוב. אומר לי, הרב, אני בן אדם מתקין. עובד במכונות, אני כל יום מדבר עם כל מיני שלושה, ארבעה סוגי אנשים, אחד עובד, אחד בדואר, אחד פה, אחד שם, הולכים בתחתונים, ממש, בלי בגדים, כאילו במקלחת. מה, הוא אומר לי, איך אני אשמור על הברית? איך אני אשמור על העיניים? איך? כל זה, רבותיי, יש לזה סיבה על פי הקבלה. כשבן אדם יבין שכל הדברים האלו הקדוש ברוך הוא עשה בכוונה, כי אנחנו בעצם באנו לעולם הזה כדי לתקן את הנשמות שלנו מהגלגול הקודם. איך אנחנו רבותיי נצליח לתקן את הנשמות שלנו מהגלגול הקודם? כשיש יצר הרע, כשיש תאווה, כשיצר הרע באמת נלחם איתנו מאוד. ואף על פי שיצר הרע רבותיי נלחם איתנו, מה אנחנו עושים? נלחמים ולא מתייאשים. אז רבותיי אנחנו מתקנים את הנשמה שלנו. אבל שבן אדם רבותיי, בתקופה הקשה שלו נכנס לעצבות, נכנס לייאוש, ונותן ליצר הרע מה לעשות, להכניס אותו לדיכאון ולעצבות, ולהיכנס לראש השנה עם עצבות ודיכאון, זה פה הוא נפל בעמלק. ויזנב באחד כל הנכשלים אחריך. אתה צריך דווקא עכשיו, בתקופה הקשה ביותר, אפילו שנפלת, אפילו שיצר הרע הפיל אותך בכל מיני חטאים, במשקף זכר, בזכר, בנקבה, דברים מפחידים. בן אדם פגש אותי, הוא אומר לי, הרב, אני רוצה להתאבד. אמרתי לו, שמה ישראל, למה להתאבד? מה קרה לך? מי שמתאבד, קוברים אותו מחוץ לבית העלמין. הוא אומר לי, אתה לא מאמין, הכרתי איזה אחד באינטרנט, בראשון לציון. אני בא, מה נעשה? הוא אומר, הרב, נפלתי בעבירה איתה. טוב, מה קרה? הוא אומר לי, אחרי שנפלתי, היא באה, היא אומרת לי, תשמע, אני, זה לא היא, אני, זה הוא. אמרתי לו, לא הבנתי, מה אתה אומר? מה זה אני, זה הוא, הוא זה אני, מה זה? אין לנדינו, מה זה אני, זה הוא, אני זה לא היא, אני זה הוא. הוא אומר, לא שתית, מה אחי, מה יש לך? הוא אומר לי, הרב, לא, היא, זה לא היא, היא אמרה לי שהיא נהייתה הוא. אמרתי לו, מה פשט? הוא אומר לי, הרב, זה היה גבר. אמרתי לו, כבודו, תעשה בדיקה במשקפיים, אולי אתה לא רואה טוב. מה אתה לא רואה, שזה גבר? הוא אומר לי, לא, הרב, זה לא היא, זה לא הוא, זה היא. היא נהייתה היא, הוא נהיה היא. היא נהייתה ממש בחורה. זה ממש, כאילו בחורה, כל הגוף זה, היא ממש. אז הוא אומר לי, מה אני צריך, איזה תיקון לעשות? משכב זכר או משכב של אישה? אמרתי לו, קודם כל אתה צריך לברך עליו ברוך בשני הבריאות. זה אחד. זה בטוח, אתה צריך לברך עליו ברוך בשני הבריאות. זה לא אחד, כמה דיברו איתי על זה? דבר נוסף, זה נקרא זכר, משכב זכר. 233 תעניות צריך לעשות. רבותיי, איפה אנחנו נמצאים? למה כל זה? זה רבותיי, אנשי דור המבול ודור הפלגה. אם הנשמה שלך באה לעולם הזה, ויש לה יצר רע גדול ביותר, ואתה רואה שהיצר רע מתגבר עליך בתאווה גדולה ביותר, היצר רע ייתן לך ללמוד תורה, ייתן לך להניח תפילין, לשמור שבת, לעשות הכל, תעשה, חס ושלום, אסור לדן להגיד, אני לא עושה, אני קשה לי, אז אני אפול. זה היצר הרע, זה המלאק. המלאק, מה אומר המלאק? המלאק רבותיי אומר, מיקרופון, אין. שומעים טוב. זה, רבותיי, זה המלאק. המלאק רוצה שתהיה בעצבות, שלא תשמור שבת, שלא תניח תפילין, לא תשמור כשרות, זה המלאק. הוא רוצה שתתייאש ותגיד לקדוש ברוך הוא, לא שווה מה שאני עושה. לא, אנחנו לא מדברים על זה.
אנחנו מדברים שבן אדם רוצה שיהיה לו טוב בנשמה. איך בן אדם יהיה לו טוב בנשמה? בנפשך עליי תתעטף. מה זה תתעטף? אדם צריך להגיע למצב של עטיפה של תלית, שיהיה לו שלמות בנשמה שלו. כשאדם יהיה לו שלמות בנשמה, אז הוא יכול להיכנס בראש השנה לתוך חיים טובים, לפרנסה טובה, לבריאות, לזיווג הגון, לשלום בית. בן אדם, רבותיי, שהיה פוגם בברית והתחיל לשמור על הברית, או אישה שלא הלכה בצניעות והתחיל ללכת בצניעות, בקדושה ובטהרה, כל החיים שלנו השתנו. כל בן אדם יכול. מתי בן אדם יכול? בעיקר באלול. מה זה אלול? אני לדודי ודודי לי. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, הבן שלי היקר, אני פה איתך. כל השנה שובו אליי ושובו עליכם. בחודש אלול, השיבנו אדוני אליך ונשובה. חדש הבנו כקדם. אני אסיים רבותיי במעשה נפלא שראיתי בספר אוצר המעשיות. מספר את הסיפור הזה על אור החיים הקדוש. יש סיפור רבותיי שאפשר ללמוד ממנו כמה דברים. זה השופר. הסיפור הראשון רבותיי, המעשה הזה שאפשר ללמוד שתי דברים. פעם אחת אור החיים הקדוש היה מפליג בספינה. והיו על הספינה הזאת הרבה הרבה אנשים סוחרים גדולים. ובספינה הזאת היו רבותיי הרבה הרבה סחורות. בואו קח את זה, קח את זה, למה סמי פה נכנס, סמי ולילי וכל גונדה דילה. קח. סתם מפריע. היו בספינה רבותיי, חבר אותו, זה בסדר. היו רבותיי הרבה הרבה סחורות והרבה הרבה עשירים שהיו הולכים בספינה. פתאום באמצע ההפלגה, אור החיים הקדוש מספר את זה אחרי שהוא ניצל מכל הדבר הזה, הספינה התחילה לזוז מצד לצד, היה שערה גדולה בים, כל הספינה נשברה, כל הסחורות טבעו במצולות ים, ואור החיים הקדוש רבותיי היה לו נס גדול. מה הנס היה לו? הוא נפל בספינה בים, הוא נפל לחתיכת עץ, הוא לא טבע בים. והנה רבותיי הגלים לוקחים אותו, לוקחים אותו אחרי שלושה ימים, פתאום הוא מגיע למה? הוא מגיע פתאום לאיזה אי. הוא מגיע לאיזה אי, שלוש ימים, לא אוכל, לא שותה, טעם של מלח בפה מכל המים המלוכים, והוא מסכן, מחפש איך להציל את הנפש שלו. הוא לא יודע מה לעשות. רבותיי, הוא הולך שם, מחפש, מחפש, מגיע פתאום הלילה. פתאום הוא שומע עריות, נמרים, דובים, הוא שומע גן חיות ממש. כל מיני חיות עושים את הרעש שלהם. מה הוא עשה? הוא עלה על איזה עץ, הוא אמר, אני נשם פה בלילה בעץ הזה, שלא יבוא איזה חיה, תאכל אותי בלילה, לאיזה, איך אומרים? לדינר, לארוחת ערב. עלה למעלה, חיכה שיהיה יום. מגיע היום, ממשיך ללכת. הוא אומר, אם אני לא אוכל וישתה משהו, הנשמה שלי תמות. אם בן אדם נודר נדר, לא לאכול ולא לשתות, מה עושים לו? מלכים אותו, למה? כי הוא יכול למות, כך אומר הרמב״ם. אז מה הוא עשה? הוא אמר, אם אני לא אוכל היום בלילה, אני יכול למות. אור החיים הקדוש רבותיי, הוא רואה איזה עץ גדול, הוא אמר, בוא נתפס על העץ הזה, נחפש, אולי יש פה איזה בית, אולי יש איזה מקום שנוכל למצוא באוכל. הוא עלה לעץ גדול, ענק גדול ביותר גבוה. פתאום מה הוא רואה? הוא רואה איזה עשן מאיזה בית. הוא ירד למטה, לפני שהלילה, הוא רץ למקום ההוא, הגיע אחרי כמה שעות, כשהגיע רבותיי למקום, דופק בדלת, אין קול ואין עונה ואין קשב, אף אחד לא עונה לו. דופק, דופק, דופק. הוא אמר, תשמע, אם אני לא אוכל ואשתה משהו, אני אמות. אין, נגמר הסיפור שלי. הוא דופק, ממשיך לדפוק, אף אחד לא עונה. פתח את הדלת, הדלת פתוחה. פתאום מה הוא רואה? השתבח שמו, שולחן ערוך, אוכל, פירות, לחם. היה שם שפע באוכל, בכל מכל כל. הוא התחיל לאכול ולשתות, הוא מחפש מקום לישון. איזה מיטה, השתבח שמו לעד, קינג קויל. באמריקה איזה מזרון טוב יש לכם פה? מזרון משהו משהו, איך? פרדייס, קטן שם היה, קטן עליו. הוא רבותה הלך לישון, פתאום מי נכנס לבית? בעל הבית. מי זה בעל הבית? לא עליכם, שודדים. 40 שודדים חמושים. שודדים. נכנסים, פתאום רואים, אין נחל, אין לחם, אין פירות. מישהו פה, איך אומרים, בא, עשה להם פרטי, לקח להם את האוכל, את השתייה, את הכל. מה זה זה? מי לקח לנו את האוכל והשתייה? מחפשים. פותחים את הדלת, פתאום רואים איזה מישהו עם זקן,
שוכב על הפנדים, אבסורד. אמרת שם השוכב, גם אכל להם, גם שתה וגם שוכב להם. כן, לקחו את הסכינים, אמרו, עכשיו אנחנו נשחט אותו כמו הימים שלהם, הם מחשימה, הם דאש. אמרו, עכשיו אנחנו נעשה אותו חתיכות, שישדיק. הראש של הכנופיה אמר להם, לא, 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 תעזבו אותו עכשיו. אנחנו עכשיו נלך, נוכל נשתה, אנחנו עייפים מהשודים שעשינו היום, נוכל נשתה משהו, אחר כך נטפל בו. אין לנו קצת כוח. אכלו, שתו, הגיעו אליו. נתנו לו איזה ביתה, אמרו לו, קום! מה זה זה? הוא מסתכל, פותח את העיניים, פתאום הוא רואה שודדים, סכינים, חרבות. הרוחיים הקדוש רבותיי כמעט פרחה נשמתו, נהיה מעובן. הוא אומר לי, מכילה, אני אתחיל לספר להם סיפורים, מה קרה לו, איך היה? נפל מהספינה, אמרו לו, אדוני, תגיש מה ישראל, וידוי. מה זה מעניין אותנו, איך אתה נחלת פה למקום? הם רוצחים, שודדים, מה אכפת לו מה? הם רבותיי תפסו אותו, אמרו לו, תעשה מה שאתה רוצה, וידוי, לפני שאנחנו שוחטים אותך. פתאום הראש של הכנופיה אמר להם, תעזבו אותו רגע. אני רוצה לדבר איתו כמה מילים, אחרי זה תעשו לו מה שאתם רוצים. לקח אותו, אותו ראש השודדים, אמר לו, צא החוצה. הוא פחד, תן לו יריעה בראש. אמר לו, תגיד לי, האם אתה לא רבי חיים בן האתר? מסתכל, אמר, השתבח שמו בי, זה אליהו הנביא, תחפש לראש הכנופיה. אמר לו, כן, אני חיים, רבי חיים בן האתר. אמר, אתה לא זוכר אותי, כבוד הרב? אמר, לא, לא, לא זוכר שודדים. את זה היו רק תלמידים, לא היו שודדים. אמר לו, הרב, אני הייתי תלמיד שלך לפני הרבה הרבה שנים. השם שלי כך וכך. מה זה אתה? איך הגעת לכזה דיוט התחתנה? להיות ראש השודדים של אנשים רוצחים, שודדים, איך? אמר לו, אל תשאל, מה קרה לי? אני שהייתי צעיר, מה שעשיתי, השם ישמור ויציל, רצחתי את אבא שלי ואת אמא שלי בגלל שהייתי בכעס גדול איתם, רצחתי את שתיהם. בגלל שרצחתי את אבא ואת אמא שלי, הייתי בעצבות ואמרתי, בוודאי הקדוש ברוך הוא לא יקבל אותי יותר. רצח את ההורים שלו, היה ממש משוגע. הוא אמר לו, בגלל זה הגעתי למה שאני היום, ראש השודדים. בגלל זה הגעתי לדבר הזה. אמר לו, הרב, עכשיו אני מחפש תקנה, תשובה, נשמה שלי בצער. לב יודע, מרד נפשו. בן אדם מרגיש בנשמה שלו שמה, שהוא צריך לתקן משהו. יש תיקון לכל דבר. מה? שאלה טובה, מגיע לכפיים. או, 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 איי, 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 איי. שאלה טובה, מה התשובה? תשמע את הסיפור. מה השם שלך, כבודו? מה השם שלך? גילה, תשמע את הסיפור. הנה, בוא נראה אם הרוחיים הקדוש נתן לו תיקון, בוא תראה. הרוחיים הקדוש אמר לו, אתה רוצה תיקון לעבירה שעשית? אמר לו, כן. מה שתגיד לי אני אעשה. אמר לו, ואם אתה תיקן איתי תיקון, ותבטיח לי שאני בן העולם הבא, אמר לו, אני לא יכול לעשות כלום, הם יארגו אותך פה, יעשו אותך שיש קבב. הוא עושה לו תנאי, אתה מבין? כי הוא תפס לו בצד. או שאתה נותן לו תיקון, או שמה, אני נותן להם שיעשו מה שהם רוצים בך, ומה הם יעשו, יארגו אותו פשוט מאוד. לא בדיוק. לא, ככה אמר לו. מה יש לו להפסיד? במקום הוא ראש השודדים, במקום הוא רצח 30 שנה, הרג ושדד, ועשה כל העבירות שבתורה. הוא לא יבטיח לו שעכשיו הוא ייתן לו תיקון, לא שהוא לא ייתן לו תיקון, הוא רוצה לתקן. שייתן לו, הנשמה שלו בצער, הוא רוצה לתקן את העבירה שלו, מה הבעיה? אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. אסור לאדם להתייאש. אפילו שאדם בשאול תחתיות יכול לחזור בתשובה. לא חשוב מה. רבותיי, אמר לאורחיים הקדוש, אם תבטיח לי שתעשה מה שאני אגיד לך, יש לך תקנה ואתה כן יכול לבין העולם הבא. מה אתה עושה? אמר לו, אחרי שאתה פוגש אותי, אתה משחרר אותי, אתה צריך ללכת למצוא נחש. נחש בן יומו, אותו נחש, הדבר הזה אתה צריך לקחת אותו, לגדל אותו בתוך קופסה של ברזל, בתוך איזה חתיכת ברזל גדולה, לסגור אותו, וכל יום מהבוקר ובערב, לתת לו ארוחת בוקר, ברקפסט ודינר. ככה, כמה זמן? 7 שנים. 7 שנים אתה צריך לתת לו לאכול בבוקר ובערב. בבוקר ובערב. צריך 7 שנים לתת לו אוכל בבוקר ובערב. אחרי 7 שנים, תפתח את הקופסה, הנחש יצא, והוא יקיש אותך כי הוא כבר גדול, נהיה בונגילה, יערוג אותך, זה התיקון של חיים. למה? ההורים שלך גידלו אותך, השקו אותך, הגיעו למה שהגיעו, הגעת למה שהגעת בזכותם. ואתה מה אתה עשית? הרגת אותם? החזרת להם רעת אחת טובה? אתה תגדל את הנחש. 7 שנים תגדל אותו. אחרי 7 שנים הנחש הזה שגידלת ועשית לו טובה, הוא יצא ויערוג אותך. וזה התקנה שלך.
רבותיי, הוא לקח השודד הזה, ראש השודדים, את האור החיים הקדוש. אחרי שהוא לקח אותו למקום רחוק, האור החיים הקדוש הגיע לעיר שלו וניצל. הבן אדם הלך, חיפש נחש, נחש בן יומו, שם אותו בקופסה, 7 שנים, האכיל אותו, השקע אותו. אחרי 7 שנים, הוא פתח את הקופסה של הנחש. מה קרה? הנחש יצא, הרג אותו למוות. בא אותו נשמה של אותו ראש השודדים ואמר לרבי חיים בן עטר, תדע לך שאני בזכותך בן העולם הבא, כי חיפרו לי על מה? על מה שעשיתי בגלל מה שאמרת לי לעשות. מה אנחנו רואים פה רבותיי? כשבאדם רוצה לחזור בתשובה, אפילו שהוא ראש השודדים וראש העבירות וראש החטאים, אבל הוא רוצה לחזור בתשובה להקדש ברוך הוא. הוא מבקש מבורא עולם, תן לי לחזור בתשובה. בורא עולם, מה יעשה? ייקח את הצדיק הכי גדול שאמר עליו הבעל שם טוב הקדוש, שאני הייתי עושה על יד נשמה בסעודה שלישית, האור החיים הקדוש כבר היה יורד למטה. אני הייתי עולה, הנשמה שלי, הגוף למטה, הנשמה הייתה עולה. האור החיים הקדוש, רבותי, היה יורד כבר. הוא היה יודע הכוונה שנתראה, אתה יודע מה, היה קדוש עליון. היה מרוח של מה? של דוד המלך. רוח נשמתו של דוד המלך, של משיח. משיח בן יוסף. האור החיים הקדוש גם היה נשמת משיח בן יוסף. תראה מה הקדוש ברוך הוא יעשה בשביל שמאדם יחזור בתשובה. ואנחנו רואים את זה רבותיי תמיד בהרצאות שלנו. פתאום אנחנו מגיעים לאיזה אי, מקום נידח. הייתי בחתונה של בחור, תלמיד שלנו, מבאפלו. הוא התחתן ברוך השם, פתאום בא אחד משם, אומר לי, הרב, אני חזרתי בתשובה בזכות הארגון. אומר, את זה לא שמעת, זה טרי. לפני שבועיים, שמע. באפלו? לא אומרים שמות, לא חשוב. לא, אולי נכיר בהמשך. תשמע, כבודו. תשמע גלעד, הוא היה בחתונה, באתי לחתונה שלו, פתאום בא מן אדם אחר מאוהיו. שכו נדע אוהיו, עוד לא הייתי שם, אולי נגיע גם לשם. טוב, הוא מאוהיו אומר לי, הרב, אני אברך, נשוי לאישה חרדית, יש לי ילדים, וברוך השם הגיע למדרגה מאוד רוחנית גדולה, באמת. יש לו אפילו תפקיד טוב. הוא אומר, אני חזרתי בתשובה בזכות הספר שלכם, כי תצא לבין לחמה. אמרתי לו, איך הספר הגיע אליכם? אומר לו, הייתי באוהיו, פתאום באתי לבית כנסת, פתאום אני רואה ספר, כי תצא למלחמה עם אש, אמרתי, וואו, זה מלחמת העולם. הוא התחיל לקרוא על מלחמת העולם, פתאום הוא רואה, חביבי, איזה מלחמה, מלחמת העולם זה לגו. הוא אומר, המלחמה של שבירת הברית, זה משחק צעצועים. הוא אומר, בזכות הספר הזה חזרתי בתשובה. באתי לחתן, אמרתי לו, תגיד לי, אתה היית פעם באוהיו? אמר לו, כן, הייתי באוהיו. שמת שם ספרים? אמר לי, כן, שמתי ערימה של ספרים. הייתי בבאפלו, נסעתי לאוהיו, שמתי ערימה של ספרים, והנה, ברוך השם, תראו מה זה. ספר יכול להגיע לבן אדם. הקדוש ברוך הוא, עילת העילו בסיבת הסיבות, לקח את הצדיק רבי חיים בן עטר, שהפליג בספינה, נשברה הספינה שלו, כולם טבעו, מתו, רק הוא ניצל. הביא אותו למדבר, בן אדם, תחשוב מה זה, בן אדם הולך בדרך פתאום באיזה חושך, שעול תחתיות, איזה מפחיד זה, רבותיי. בן אדם מגיע לכזה דבר. אבל בורא עולם משתבח שמו לעד. אנטו עילת העילות וסיבת הסיבות. אתה לא יודע מה בורא העולם רוצה לעשות. הנה, בשביל אותו נשמה, העבודה כביכול, ראש הליסטים, מה הקדוש ברוך הוא עשה? סיבה וגלגל, מה לעשות? שאותו בן אדם יחזור בתשובה. זה דבר אחד רבותיי. דבר שני, אנחנו לומדים שאסור לאדם להתייאש. אם אדם יש לו רצון, אומר הבן איש חי, הוא עושה מהרצון אותיות צינור. הצינור, ככל שיש לך יותר רצון לדעת הקדוש ברוך הוא, לחזור בתשובה, בורא עולם גם מזכה אותך שיהיה לך צינור מלמעלה, שסייעתא דשמיא לחזור בתשובה. כי בדרך שאדם רוצה ללכת, בה מוליכים אותו. אנחנו רבותיי, כל פעם שנה שאנחנו באים לפה, לניו יורק, לצרות הברית, אנחנו בסוף שיעור עושים דבר כזה. כל מי שרוצה בעזרת השם לקבל על עצמו, שמירת הברית. מה זה שמירת הברית? לשמור על עצמו, לפחות עד אחרי יום כיפור. 40 יום שמירת הברית. מי שיקבל על עצמו 40 יום שמירת הברית, זכות גדולה ביותר. היום כל אחד מאיתנו יום יום, רגע רגע, שעה שעה, אם הוא לא נמצא בעבודה, בביזנס או בעבודה, והוא לא תרוץ בעבודה, היצר רע, מה עושה לו? תופס אותו, אומר לו בוא, בום, עושה לו השכבה, המרחם, אלכוהול, בריאותיו, יחוס ורחם, הנפש, רוח, ונשמה של גוגל, ושמוגל, וכל הדברים, ובום, הפיות לו, גומר עליו, פשוט מאוד. אז אם אדם רבותיי רוצה להיכנס לראש השנה הזה עכשיו, הבא עלינו לטובה, באמת, אנחנו נברך אותו בזכות הרבים. זכות הרבים, רבותיי, רבנו אריה אומר, יכול להחיות מתים. אין דבר יותר גדול, רבותיי, בזכות הרבים. אין דבר יותר גדול מזה. מי שיקבל עצמו
40 יום לשמור על הברית, אחרי זה השם יעזור. אבל לפחות 40 יום כנגד יצירת הוולד, שזה זמן, שכמה זמן לוקחים להביא ילד לעולם, לדעת אם הוא בר קיימה או לא, 40 יום. אז אדם יכול להיכנס לראש השנה, בזכות הזאת, לחיים טובים ושלום. כל אחד מאיתנו, רבותיי, יכול להיכנס. מי שרוצה לקבל עצמו 40 יום, נעשה לו ברכה. מי הראשון? נברך אותו בעת השם. מה השם של כבודו? 40 יום שמירת הברית זה פירושו של דבר, אם האדם חי בקדושה או בטהרה, אם יש לנו שום בעיה, חי בקדושה. אבל שלא יעשה זרע לבטלה, שלא יפגום בברית, שלא יפגום בעיניים, שיחיה בקדושה או בטהרה. אם אדם יכול לעשות את זה במסירות נפש, זה בשמיים, רבותיי, נכנס ביום ראש השנה. הרמב״ם אומר, יש עבירה אחת שמכריעה הרבה מצוות, ויש מצווה אחת שמכריעה הרבה עבירות. אם האדם, רבותיי, ישמור על הברית, על הקדושה, זה מצווה אחת שיכולה להכריע הרבה מאוד עבירות. מי הראשון? מי רוצה לקבל עצמו? מגיע לו כפיים. או, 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 איי, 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 איי. או, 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 איי, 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 איי. מי שברך לעבודנו הקדושים והטהורים אברהם, יצחק ויעקב, בסדר, דוד ושלמה. גם כשבן אדם נשוי, כולם צריכים לשמור, כבודו. כולם, היום, יצר הרע זה קשה לכולם. הוא יברך את כבודו, מה השם? בנימין בן יוסף, שקיבל את זוות השם 40 יום, בזכות ה-40 יום לבורו עולם יזכה. מזכה, בעזרת השם מזכה אותו בראש השנה להיכתב בספרם של צדיקים וחסידים. יכתוב אותו בעזרת השם בשערי פרנסה. ייתן לו בעזרת השם בריאות איתנה, שמחה, ידו בכל, וכל מה שיגע בעזרת השם יהפוך להיות זהב. אומר הרוקח, אחד מהראשונים, שמי שפוגם בברית, אפילו יהיה לו זהב בידיים, הזהב הזה יהפוך להיות לו מה בידיים? נחושת. אין לו, שום מזל. ביש מזל. ולהפך, אדם ששומר על הברית ועל הקדושה, כל מה שיגע בו, יובד השם, הפסוק, כל אשר עושה יוסף, השם מצליח בידו. וכן ירצו ונאמר, אמן. מי הבן אדם השני, רבותיי? לזכות, לזכות. מי הבן אדם השני 40 יום? עכשיו, כל אחד גם מעט השם שפה יקבל, תביא לו ספר ודיסקים. תביא, נחלק אותם. מי הבן אדם השני רוצה לקבל עצמו 40 יום? נו, בכבוד. עומר הצדיק. עומר הצדיק, מי שברך לעבודנו הקדשים והטהורים המשחק ויעקב. יוסף דוד שלמה וברך את עומר ישראל בן מרדכי שקיבל עצמו בעזרת השם 40 יום, בעזרת השם בזכות 40 יום האלו בורא עולם מזכה אותו לזיווג הגון השנה, ייתן לו בעזרת השם פרנסה בשפע, ימלא משאלות דיבו לטובה, כל אשר יפנה ישכיל ויעשה ויצליח, ויזכה בעזרת השם להיות עם הארגון בכל העולם כולו בעזרת השם. וכן ירצו ונאמר אמן. מי הבן אדם השלישי? גלעד, גלעד, הקדוש ברוך הוא יברך אותך, איזה צדיק. טוב, נשאיר אותו לקצפת, לדובדבן. כבודו, מה השם של כבודו? מי מקבל עצמו? בן אדם השלישי, מה השם של כבודו? בנימין בן? בן לידיה. מי שברך אבותינו הקדושים והטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, דוד ושלמה, יברך את בנימין בן? סוחר טוב. בנימין בן לידיה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו לבת השם. להיכנס לראש השנה, לחיים טובים ולשלום, פרנסה בשפע, עם מלא משאלות ליבו לטובה, וכל אשר יפנה יזכיר, יעשה ויצליח. כן ירצו ונאמר אמן. יש פה רבותיי ספרים ודיסקים, כל אחד בעת השם, ייקח ספרים ודיסקים לחלק לזיכוי הרבים, יש פה הרבה ספרים, בסדר? עוד מישהו רוצה לקבל עצמו בן אדם רביעי? עוד דבר רבותיי, כל מי שרוצה להיות איתנו בקשר, יש דבר חדש שנפתח שנקרא זה לזה. מה זה זה לזה? זה פייסבוק חדש. הפייסבוק היהודי, זה לזה, שכאשר מפרסמים בו משהו, זה מגיע לכולם. אם יש דבר תורה, אם יש איזה שיעור תורה, אם יש איזה מסר, בווידאו, בעוד, לא משנה במה, כל אחד רבותיי יכול לקבל את זה בדבר הזה. יש לנו פה כרטיסים